השבת, בשבת האחרונה, התחלנו לקרוא את, התורה מההתחלה. כל הזמן אנחנו חוזרים על כל התורה במשך כל השנה. פרשת בראשית זה הפרשה שכוללת בתוכה את כל סיפורי הבריאה וכל מה שעובר על עם ישראל בכלליות וגם בפרטיות, הכל נמצא בדרך של רמז וסוד בתוך פרשת בראשית. הגאון מווילנה, שידע את כל התורה כולה, אמר, אם לא היה לי מצווה ללמוד כל מיני חלקים של התורה, הייתי לומד רק מילה אחת, את המילה בראשית. כי במילה בראשית, מי שקצת יודע את הפנימיות, אז יש את כל, כל התורה כולה נמצאת מתוך המילה בראשית. אנחנו, בעזרת השם היום, נתבונן בכמה נקודות שמובא בפרשה, פרשת בראשית, וגם נראה, תודה רבה, עד כמה שנוכל לשייך את זה למה שעובר אלינו. התורה מתחילה במילה בראשית, כידוע. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והאות הראשונה, כמו שאנחנו כולנו יודעים, זה בית. הפסוק האחרון של התורה זה לכל היד החזקה והמורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. המילה האחרונה של התורה זה ישראל. המילה הראשונה זה בראשית, המילה האחרונה זה ישראל. ואם אנחנו נסתכל, הלימוד הראשון שהרבה מהמפרשים מביאים את זה, שבראשית זה תחילת הבריאה, כל תחילת הבריאה הייתה בשביל ישראל. הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות, את הכל בשבילנו, בשביל כל יהודי ויהודי. אבל אם נתבונן עוד קצת, אנחנו נראה שהאות הראשונה של התורה זה ב' והאות האחרונה של התורה זה ל', וזה האותיות לב. וזה לא מקרה, אין שום דבר בתורה שזה מקרה. בכל דבר ודבר יש סיבות ורמזים וסודות. מה הלימוד שלומדים מזה שהתורה מתחילה בב' ונגמרת בל', שזה האותיות לב? אז זה כתוב הרבה במפרשים, שכל התורה היא נועדה לעזור לנו, לתת לנו עצות, כי המצוות הן נקראות בזוהר הקדוש עצות. עצות איך להגיע לתיקון הלב. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם חסרונות, ועיקר החסרונות באים לידי גילוי וביטוי בלב שלנו. באיזה בחינה זה בא לידי ביטוי בלב? שהלב רוצה כל מיני דברים, ולא תמיד הוא רוצה את הדברים הטובים. ואין אדם שבא לעולם הזה שלא יהיה את זה אצלו בלב, שירצה דברים לא טובים. צריך לדעת, זה נקרא בריאת העולם. בריאת העולם עולם, אמרנו כבר, הזכרנו כמה פעמים, זה נעלם, לשון של העלמה. ומה הכוונה, מה נעלם? האמת נעלמת מאיתנו, ובעיקר באיזה בחינה היא נעלמת מאיתנו? בבחינת הלב, שהלב שלנו רוצה דברים אחרים, דברים לא טובים, דברים שלא קשורים לקדושה, ושאם אנחנו הולכים אחריהם, אחרי הדברים האלה שנמצאים בתוך הלב, אז אנחנו יכולים להגיע למציאות של הרס מאוד גדול, כמו שהרבה פעמים כבר רואים את זה. לכן, מהסיבה הזאת, שהעבודה שלנו בעולם הזה, זה לתקן את הלב, אבל לפני שאנחנו מתקנים אותו, הוא לא בתיקון. אז באיזה בחינה הוא נמצא? באיזה פעם נמצא? ליבו בל אימו. יש פסוק, ליבו בל אימו, שעדיין אין לנו את הלב, עדיין עוד לא זכינו ללב האמיתי. אז לכן, כשאנחנו מסתכלים על הסדר, על הסדר של האותיות, אז הלב, אומנם כתוב את האותיות לב, אבל הפוך. קודם יש ב', אחר כך יש למד, ליבו בל אימו. לרמז לנו את הבחינה הזאת, שבשעה שאנחנו באים לעולם, אז הלב שלנו לא מתוקן. זה כל יהודי ויהודי. זה לא, יש כאלה שחושבים שזה רק הם עצמם, אבל צריך לדעת, כל יהודי מהגדולים ביותר ועד הקטנים ביותר, אז על כל אחד עובר הבחינות שבלב שלו יש דברים לא טובים, רצונות לא טובים, ולשם כך באנו לעולם כדי לתקן את זה. אז באנו להפוך בעצם את סדר האותיות, זה התפקיד שלנו. עכשיו, כשאנחנו מתחילים את הדרך, אז ליבו בא לימו, עדיין הלב לא מתוקן. מה אנחנו צריכים להגיע למצב שהלב, שזוכים לתיקון הלב. לכן כתוב בנביא יחזקאל, כתוב שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מבטיח
שמה זה הגאולה, מה זה סוד הגאולה, והסירותי ממכם את לב האבן ונתתי לכם לב בשר. מה זה לב אבן? לב אבן זה כמובן, לב אבן ולב משל, בשר זה כמובן משלים, זה רמזים למציאות שלנו. לב אבן זה שאנחנו רוצים את העולם הזה, רוצים תאוות העולם הזה, אנחנו כועסים ומקפידים ומתגאים וכן הלאה, זה נקרא לב אבן, זה הבחינה ליבו בל אימו, עדיין אין את הלב האמיתי. והסירותי ממכם את כל זה, את הלב האבן, ונתתי לכם לב בשר. ומה זה לב בשר? לב בשר זה לב שמחובר לקדוש ברוך הוא, לב שמרגיש את האור של השם בתוכו, שזה כתוב הרבה הרבה מאוד בספרים הקדושים, שאין תענוג יותר גדול מהתענוג הזה שאדם מרגיש את קרבת השם. ובאמת כל מה שאנחנו רוצים זה רק את זה, ואפילו שאדם יהודי עכשיו מחפש את כל השגלות של העולם, בכל זה הוא מחפש בעצם איך להרגיש את הקדוש ברוך הוא. רק הוא טועה, הוא מתבלבל, הוא חושב אולי אם אני אסע לאיזשהו מקום בעולם, אני אסע לארצות הברית, אולי בניו יורק אני ארגיש את הקדוש ברוך הוא. אז כל מה שאדם עושה בעולם זה בעצם לחפש את קרבת השם, זה נקרא לב בשר. ולעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, זה למה היה צריך להבטיח לנו? כי מרוב המלחמות והקשיים שעוברים עלינו, אז לפעמים אנחנו כבר יכולים להתייאש שאין לזה תקנה. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אל תתייאשו, לעתיד לבוא, והסירותי ממכם את לב האבן ונתתי לכם לב בשר. אז זה התיקון. התיקון שלנו זה להפוך ליבו בל אימו לבחינת לב בשר. ויש בזה רמז גדול, התורה רומזת לנו פה רמז גדול על אחת מהעצות היותר פנימיות ועמוקות, איך זוכים לזה. כי העבודה שלנו זה להפוך עד כמה שאנחנו יכולים, עד כמה שאנחנו יכולים להשתדל ולהפוך לב אבן ללב בשר. לב שלא מרגיש קדושה, לא מרגיש את קרבת השם, למציאות שכן מרגישים. התורה מסיימת, כמו שאמרנו קודם בפסוק, וכל היד החזקה והמורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. רש"י מביא מדרש חז"ל, מה זה? מה הפירוש? מה זה יד חזקה? מה זה מורה גדול? ומה זה לעיני כל ישראל? בפסוק האחרון של התורה, רש"י מפרש את זה. רש"י אומר שלעיני כל ישראל, אז הכוונה היא שמשה רבנו שבר את הלוחות. אז התורה מסיימת בעצם, שהתורה מזכירה לנו, הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו בפסוק האחרון, לעיני כל ישראל, תזכרו שמשה רבנו שבר את הלוחות. זה סוף, זה למעשה סוף התורה. ופה זה לכאורה שאלה מאוד גדולה. הקדוש ברוך הוא לא יכול לסיים את התורה באולי באיזה עניין קצת יותר נעים, קצת יותר יפה. הוא מזכיר לנו דווקא את העניין של חטא העגל, משה רבנו ירד עם הלוחות, רצה לתת לנו את הלוחות, ראה את העגל, שבר את הלוחות. בזה מסיים את התורה, בסיפור הזה. מה הסיבה? אז פה יש רמז מאוד עמוק. בנקודה הזאת יש רמז מאוד עמוק. כי אחרי הפסוק לעיני כל ישראל, שנשברו הלוחות, וזה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שמה זה שבירת הלוחות? שבירת הלוחות, הלוחות הם כנגד הלב של האדם. זה נקרא שבירת הלב, כי הצדיק לפעמים שובר לנו את הלב. נוסעים לאומן, אז אנחנו חושבים שבעזרת השם נחזור מאומן, כבר נהיה מלאכים, נהיה הצדיקים הכי גדולים, אבל כמה משברים וגלים עוברים על האדם דווקא כשהוא חוזר מאומן? למה? כי הצדיק שובר את הלב. אז זה נקרא לעיני כל ישראל, זה שבירת הלוחות. אז כשאנחנו עוברים את זה, כשאנחנו עוברים את המציאות הזאת של שבירת הלב, זה הסתרת פנים, זה הקשיים, זה ההתמודדויות שאנחנו עוברים, מה אנחנו צריכים לעשות? מה מוטל עלינו לעשות? אז התורה רומזת לנו רמז מאוד גדול. כשאנחנו נמצאים במצב הזה, צריך לחכות לפסוק שבא אחרי הפסוק הזה. אחרי שלעיני כל ישראל, זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק לחכות לפסוק הבא. אבל מה זה הפסוק הבא? התורה הסתיימה, זה הפסוק האחרון. מה זה הפסוק שבא אחרי הפסוק האחרון? אז זה כלל גדול מאוד, תמיד צריך לזכור שאחרי הפסוק האחרון בא הפסוק הראשון. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. וזה כתוב בספרים הקדושים, שפה התורה רומזת לנו רמז מאוד גדול. לעבור את שבירת הלב, הכוונה את המצבים של ההסתרת פנים והקשיים, כל אדם חייב לעבור את זה. אין מציאות בעולם הזה שאדם לא יעבור ניסיונות וקשיים. לכן שאנחנו מרגישים ביום יום, בחיים היומיומיים שלנו, כל כך הרבה קשיים והתמודדויות, אז אנחנו צריכים לדעת כלל מאוד גדול, זה לא עכשיו שעשינו משהו, זה לא איזושהי טעות, זה סדר הבריאה. כך זה בריאת העולם. בריאת העולם זה שאנחנו נעבור פה קשיים והתמודדויות.
אבל כבר התורה מלמדת אותנו הלכה למעשה, עצה. מה לעשות שעוברים את זה, שעוברים את המצב הזה? אז אחרי שכותבים את הפסוק האחרון, אחרי שהסופרים, סופר, כותב את הפסוק האחרון, הוא משאיר דף חלק, ומתחילים לגלגל את כל התורה מההתחלה. אחר כך מגיעים לפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז זה לימוד גדול מאוד, שאחרי כל משבר שאדם עובר, ואין משבר שיוצא מן הכלל. זה חוק שכולל את כל המציאויות, ואת כל מה שאדם עובר. ברגע שאדם רק מחזיק מעמד במקום החלק, המקום החלק זה נקרא החלל הפנוי. שאדם מרגיש שהוא נמצא בחלל פנוי, רק צריך לדעת לעבור בשלום את החלל הפנוי, ואז האדם זוכה לבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה הכוונה? מה זה בראשית? הכל מתחיל מההתחלה. האדם מתחיל לקבל שפע חדש, חיות חדשה, ואם זוכים אז מקבלים גם דעת חדשה. אז כל המשבר זה כדי שאנחנו נוכל להחזיק מעמד, אנחנו צריכים להתאמץ מאוד ולהחזיק מעמד עד שחוזר, התורה חוזרת ומתחילים לברוא את העולם מחדש. וזה צריך לדעת, זה כלל מאוד גדול. זה לא רק מדבר נניח על 80% מהמשברים, אולי 90% מהמשברים, אלא החוק הזה, מכיוון שזה התורה, התורה היא שלמה ומוחלטת, זה מדבר על כל 100% של המשברים. כל מה שאנחנו צריכים רק לעשות זה להחזיק מעמד שיבוא הפסוק הבא, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. וזה באמת ניסיון מאוד גדול, שהרבה פעמים אנחנו עוברים מה שאנחנו עוברים, אבל ברגע שאדם מחכה, אדם מחכה שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו ויברא לו עכשיו עניין חדש, אז צריך לדעת בוודאי ובוודאי שהדבר הזה יקרה. בלי שום ספק הדבר הזה יקרה. זה הנקודה הראשונה שבפרשה. נקודה נוספת שמובא פה בפרשה, כתוב בשעה שהתורה מתארת את בריאת האדם, כמו שאנחנו יודעים, תחילת התורה זה תיאור כל הבריאה, אז התורה, כתוב, הפסוק אומר, ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. זה הפסוק הראשון שמתאר את, בתיאור קצת יותר מפורט, את בריאת האדם. בריאת האדם, הקדוש ברוך הוא לקח אפר מן האדמה, והגמרא במסכת סנהדרין שואלת מאיפה הוא לקח את האפר הזה? מאיזה אפר? לקח את זה מתל אביב? לקח את זה מאילת? מאיפה? איפה הוא היה שהוא לקח את האפר הזה? אומרת הגמרא שרוב גוף האדם נברא מירושלים. לכן כל העולם, כל בני האדם בכל העולם תמיד רוצים להגיע לירושלים. יש לכולם כיסופים וגעגועים לירושלים. למה? כי משם נבראנו. האדם תמיד, אי הוא לא חזה למזלך הזה, הנשמה יודעת שהשורש שלנו, אחד השורשים שלנו זה ירושלים, והמוח זה הר הבית. לכן אוהבים ללכת לכותל ולהתפלל בכותל, לשים פתקה שם, כי אנחנו רוצים לחזור תמיד אל השורש שלנו. וזה באמת פלא גדול שאין אדם בעולם שלא יודע מירושלים. סיפר לי ידיד, לפני הרבה שנים הוא היה באיזשהו מקום מאוד מאוד נידח בדרום אמריקה, אז הוא יודע את השפה שלהם. אז הוא דיבר איתם שם עם התושבים, שאלו אותו מאיפה אתה, הוא אמר להם מישראל. אז הם לא ידעו, הם לא שמעו על ישראל. הוא ניסה להגיד להם כל מיני שמות, הם בכלל לא ידעו. אז פתאום עלה בדעתו, הוא אמר להם אני מירושלים. אז הם אמרו לו, מירושלים לא יכול להיות. לא יכול להיות שאתה מירושלים. אמר להם, למה לא? הם אמרו לו, ירושלים זה לא בעולם הזה. ירושלים זה בעולם הבא. אז זה מקום נידח, הוא אמר לי שאי אפשר לתאר כמה נידח המקום הזה, שם, איפה שזה נמצא, והם לא יודעים שום דבר, אבל ירושלים הם יודעים. למה? כי משם נבראנו. האדם נברא מירושלים. אבל זה אפר מן האדמה, זה החלק הגשמי שבנו. זה נקרא הנפש הבהמית. אבל זה ידוע, הכלל ידוע שאדם נברא משתי בחינות, ולכן אנחנו כל היום גם במלחמות. כי אנחנו חצויים. יש כזה מחלה שהתגלתה בדור האחרון בפסיכיאטריה, זה נקרא פיצול אישיות. אז הם לא יודעים למה יש לנו פיצול אישיות. כי ככה נבראנו עם פיצול אישיות. מצד אחד, אפר מן האדמה, נפש בהמית, רוצה את הכבוד, גאווה, תאוות העולם הזה. אבל כתוב גם, ויפח באפיו נשמת חיים, והיה אדם לנפש חיה. אז לכל אדם, לכל יהודי, יש את הבחינה הזאת שזה נקרא נשמה אלוקית. לכן אנחנו עוברים כל כך הרבה מלחמות בין הנפש הבהמית לבין הנשמה האלוקית. וזה אומרת התורה,
שהקדוש ברוך הוא בעצמו, כביכול מעצמו, נתן בנו את הנשמה. וכשאדם מנשים מישהו, אז הוא מעביר לו רוח, כמו שכולנו יודעים. אז מאיפה הוא מעביר את הרוח? מהריאות שלו, מהפנימיות שלו, הוא מעביר רוח לשני. אז זה התורה מתארת לנו שככה גם האדם נברא. האדם נברא באופן כזה שהקדוש ברוך הוא מהפנימיות שלו נתן לפנימיות האדם. זה סוד הנשמה. לכן כל יהודי יש בו בחינה שהוא חלק אלוקא ממעל. אין יהודי שאין בתוכו, זה נקרא אור וניצוץ של אלוקות בתוכנו. זה לא משנה מה יהודי יעשה, הניצוץ האלוקי נמצא בתוכנו. זה לעולם, יהודי יכול לעשות את השטויות הכי גדולות בעולם, אפילו יעשה את כל העבירות שבעולם, הניצוץ האלוקי לא הולך לאיבוד. לכל היותר, אז זה נכנס למצב של העלמה, של הסתרה. אבל אין כזה דבר שלאדם אין ניצוץ אלוקי. וזה אנחנו לומדים בפרשה. ויפח באפיו נשמת חיים. ואחר כך כתוב, ויהי האדם לנפש חיה. מה הכוונה לנפש חיה? אז כתוב בתרגום אונקלוס. זה תרגום מאוד ידוע, פירוש מאוד ידוע. מה זה נפש חיה? רוח ממללה. מה זה רוח ממללה? כוח הדיבור. שבשעה שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו את האור האלוקי, שזה הנשמה, הנשמה האלוקית שבתוכנו, על ידי זה זכינו להיות בבחינת שיהיה לנו את כוח הדיבור. רוח ממללה, זה אנחנו יכולים לדבר. כי הדיבור זה דבר לא פשוט. אנחנו רואים, רק בני אדם יודעים לדבר. ויש גם בתוך הדיבור, יש גם הרבה דרגות. בדיבור יש גם הרבה דרגות. אז לאדם היהודי יש כלול בתוכו. כמובן, צריך לדעת איך להשתמש בזה ולהוציא את זה מן הכוח על הפועל. אבל בתוך האדם היהודי יש את כל כוחות הדיבור שיש בעולם. זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בשעת הבריאה. פה מתעוררת שאלה גדולה. אז האדם נברא עם כוח הדיבור. היום, בגלל כל החטא של האדם הראשון וכן הלאה, אז התינוק נולד, הוא לא יודע לדבר. אבל האדם הראשון, איכשהו נברא, הוא ישר ידע לדבר. למה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוח הזה. האדם הראשון נברא גדול, הוא לא נברא קטן. הוא לא נברא תינוק וגדל, אלא הוא נברא כבר בצביו ובקומתו. נברא כבר אדם גדול, אדם מבוגר. אז פה מתעוררת השאלה, כשהאדם הראשון נברא והתחיל לדבר, באיזה שפה הוא דיבר? באיזה לשון הוא דיבר, אדם הראשון? אומר המדרש שהאדם הראשון דיבר בלשון הקודש. מה זה לשון הקודש? לשון הקודש זה הלשון שאנחנו היום משתמשים. זה מה שנקרא היום השפה העברית, זה לשון הקודש. השני דברים נאמר לגבי לשון הקודש. דבר ראשון, שהאדם הראשון נברא והרוח ממללה, הנשמה שלו כבר נתנה לו את הכלים ואת היכולת לדבר, אז הוא דיבר בלשון הקודש, זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי לשון הקודש נאמר עוד דבר. כשאנחנו מסתכלים בפרשה והקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז איך הוא ברא את העולם? באיזה דרך הוא ברא את העולם? לקח פטיש והתחיל לבנות? אז התורה אומרת לנו לא. הוא דיבר ונברא. זה העשר מאמרות שכתוב ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור. כל דיבור שהקדוש ברוך הוא דיבר זה כבר ברא את הבריאה. הקדוש ברוך הוא לא צריך לעשות. אז הקדוש ברוך הוא רק צריך לדבר. הוא מדבר וכבר כל העולמות נבראים. אז פה מתעוררים חז"ל לשאול את השאלה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, באיזה לשון הוא דיבר? באיזה שפה הוא ברא את העולם? הרי כתוב, התורה אומרת, התורה זה אמת, התורה אומרת, ויאמר אלוקים, איור ואיור. באיזה לשון הוא אמר את זה? אז כמו שהתורה כתובה, בלשון הקודש, בשפה שלנו. אז לגבי לשון הקודש, אנחנו שני דברים אנחנו לומדים. דבר ראשון, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בלשון הקודש. דבר שני, שהאדם נברא, אז הוא נברא עם לשון הקודש. ובזה, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים. הרמ"ק מביא את זה בספר שנקרא פרדס רימונים. אומר הרמ"ק, וזה ההבדל המהותי מאוד מאוד, הבדל מהותי מאוד בין השפה שלנו, לשון הקודש או השפה העברית, לבין כל לשונות העולם. כל השפות שבעולם זה הסכמות חברתיות, זה התפתח עם הדורות. השפה האנגלית, לקח לה כמה אלפי שנים, בני אדם פיתחו אותה, וכן הלאה לגבי כל שפה ושפה. הלשון שלנו, השפה שלנו, זה לא התפתחות, התפתחות אנושית שבני אדם המציאו אותה עם הדורות, כמו שאר השפות. אלא זה הלשון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והוא נטע בתוכנו את הלשון הזאת. לכן זה עניין אחר לגמרי. לכן כתוב בספרים הקדושים.
לכן כתוב בספרים הקדושים, שהעניין של לשון הקודש זה עניין אחר לגמרי. ואם אנחנו, בעזרת השם, היום אנחנו קצת, מעט שבמעט, נתחיל לדבר על זה. אבל עכשיו צריך להתחיל להתכונן, ללמוד את הסודות של לשון הקודש. עוד מעט מתחילים ללמוד את זה, אז החלק הראשון של הלימוד זה יימשך בערך מיליארד שנה. אז אנחנו נלמד את זה בגן עדן, בעולם הבא, העולמות יעלו, יעלו עד לכל כל האצילות, ומעלה, למעלה, למעלה, ואנחנו עוד נלמד את הסודות של לשון הקודש. אז ההתחלה של הלימוד תיקח מיליארד שנה. אז זה, מי שלא יבין, אז שלא יהיה מוטרד מזה, כי יש לו, על החלק הראשון יש לו עוד מיליארד שנה ללמוד. כי זה מרוב העומק של הדברים, שזה אין לשאר עד כמה פנימיות וסודות ועמקות יש בלשון שלנו, בשפה שלנו. אנחנו בקושי יודעים כמה מילים, קצת מדברים, אבל השפה שלנו זה אין סופית. אין סוף יש ללמוד בה. אז זה נקודה ראשונה. אנחנו קצת צריכים, בדברים האלה. אבל הדבר הראשון אנחנו צריכים לדעת, שבכיוון שהשפה, הלשון הקודש, היא כל כך קדושה, שהקדוש ברוך הוא ברא בה את העולם, ברגע שאנחנו זוכים לקדש אותה, לתקן את הדיבור שלנו, הדיבור שלנו יכול לפעול פעולות עצומות ונוראיות. אנחנו לא יודעים עד כמה כוח הדיבור של האדם הוא כל כך חזק. ואנחנו יכולים בדיבור אחד, אם זוכים להזדכך ולתקד את הדיבור, האדם יכול בדיבור אחד לפעול אין סוף פעולות. השאלה היא איך מתקנים, מה התיקון שאנחנו צריכים. היה הקדוש ברוך הוא נתן לנו כלי, והכלי הזה זה קודש קודשים, זה השפה וזה הדיבור שלנו. אחרי אנחנו אומרים גם בחגים, אשר רוממנו מכל הלשונות, שהלשון שלנו מרוממת מכל הלשונות לאין שיעור ולאין ערך, על ידי שאנחנו זוכים לתקן את זה, אנחנו יכולים לפעול אין סוף דברים על ידי הלשון שלנו. אז רבנו אומר בתורה יוטט, שברגע שאדם זוכה לתקן את הדיבור, את לשון הקודש, אז על ידי זה הוא מכניע את כל העולם. כל אומות העולם נכנעים תחת האדם שזוכה לתקן את הדיבור שלו. לא צריך בכלל פצצות אטום. כולם מודאגים מנשיא איראן, יש לו פצצות אטום, חמאס וכן הלאה. נזכה לתקן את הדיבור, נגיד דיבור אחד שלא יהיה לו פצצה, לא יהיה לו פצצה. רק אני צריך להגיד, יהיה רצון שלא יהיה לו פצצה ולא יהיה לו פצצה. אז זה מה שרבנו אומר, שעל ידי תיקון הדיבור, האדם בדיבור יכול לפעול פעולות עצומות ונוראיות. השאלה היא איך אנחנו זוכרים לתקן את הדיבור. מה נקרא תיקון הדיבור? יש בזה הרבה מאוד, בתיקון הדיבור יש הרבה מאוד מדרגות, הרבה מאוד בחינות. אבל הדבר הראשון זה קודם כל לדעת, יש דיבורים אסורים, ואנחנו צריכים להילחם בכל הכוחות שלנו, וזה לפעמים, זה לא קל, אבל על כל פנים אנחנו צריכים לדעת שיש דיבורים אסורים, ואנחנו מצידנו צריכים להשתדל מאוד מאוד לא לקלקל את הדיבור בדיבורים אסורים. מה זה דיבורים אסורים? הדיבור האסור הכי חמור, הכי קשה, זה שמדברים דברים לא טובים על יהודי או על עם ישראל. זה נקרא לשון הרע, הוצאת שם רע. זה צריך לדעת שזה הדיבור הכי, זה קלקול הדיבור מאוד מאוד גדול. אז רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן שזה מקלקל את הנפש של האדם, זה עושה לו רוח שערה. האדם מאבד את שלוות הנפש שלו, את השמחה שלו ואת היישוב הדעת שלו כשהוא מדבר על יהודי. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר. לפעמים אדם יש לו הכל בסדר, הוא רק אמר כמה דיבורים על שלא בצדק, שבמקום שאסור לו להגיד את זה, ופתאום הוא לא יודע. אחרי שעה פתאום מתחיל להרגיש לו טוב, פתאום מתחיל לעבור עליו כל מיני הרגשות לא טובות, והוא לא יודע מאיפה זה נובע מזה שהוא דיבר לפני שעה לשון הרע על מישהו. אז זה צריך לדעת, זה תיקון מאוד גדול. זה מאוד, להשתדל מאוד מאוד, עד כמה. אם זה לא, יש היתר על פי ההלכה, אם זה מותר על פי ההלכה, זה מותר. יש מקומות שמותר על פי ההלכה לדבר דברים לא טובים. אבל צריך מאוד לדעת מתי ואיך, ואם אם האדם, כלל גדול שזה כתוב הרבה בספרי הלשון הרע, ברגע שאדם לא חייב, אל תדבר. אם אתה לא חייב, אם אתה לא רואה שזה פיקוח נפש, למה לך בכלל לשאול את עצמך, להיכנס לכל הנושא הזה? למה להפסיד את הקדושה ואת התיקון של הדיבור בדיבורים לא טובים? זה הדבר הראשון. הדבר הראשון זה
התיקון הראשון של הדיבור זה להשתדל מאוד לא לדבר דברים לא טובים על אדם יהודי. לא על אדם יהודי ולא על עם ישראל, ולא לספר בדיחות על קהילות שלמות. זה להשתדל לא לבזות, לא לבזות ולא לדבר דברים לא טובים על אדם יהודי. זה תיקון מאוד גדול. זה התיקון הבסיסי. ברגע שאדם לא יודע את זה, הוא לא יכול לתקן את הדיבור שלו. אם אדם לא משתדל מאוד בזה, הוא לא יכול לתקן את הדיבור שלו. הדבר השני כמובן זה שלא לדבר יותר מדי מדיבורים מקולקלים. המשנה אומרת על דיבורים של ניאוף, דיבורים של לכלוך, להשתדל מאוד, מאוד להימנע מזה, להילחם בזה על כל פנים. הדבר הנוסף זה, אחר כך זה כבר עוד מדרגות, כמה שאדם זוכה יותר להכניס בתוך הדיבורים שלו דיבורים של אמונה. פירוש הדבר, לקשר את הדיבור שלו עם הקדוש ברוך הוא. זה לא, אנחנו כולנו נמצאים במצב שצריכים לדבר מענייני העולם, לדבר מענייני העולם בלי שאנחנו עכשיו מדברים על משהו רוחני. עכשיו מדברים עם האישה, איזה עגבניות קונים. אז לא, אי אפשר להגיד לה שתלך לקנות את העגבניות שהקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תקנה. היא לא מבינה כזה דבר. היא אומרת לו, תגיד, אתה רוצה שתקנה עגבניות? יש. ליד הבית יש עגבניות בשתי קילו, והן לא הכי טובות. קצת יותר רחוק יש בשתיים וחצי קילו, והן עגבניות יפות. אז אי אפשר להגיד לה עכשיו איזשהו דבר תורה, משהו בקבלה. צריך לדבר בענייני העולם. אבל שהמחשבה, עד כמה שאנחנו יכולים, כמובן שזה עבודה, עד כמה שאנחנו יכולים להשתדל תמיד לראות איך אנחנו מקשרים את המחשבה שלנו עם האמונה. עם האמונה, עם הקדוש ברוך הוא, וזה תיקון מאוד מאוד גדול של הדיבור. כשאדם זוכה לדעת שהדיבור שלו זה כוח שהקדוש ברוך הוא נתן. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם כוח לדבר, וזה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. לא להשתמש במתנה הזאת לדברים לא טובים. אז זה תיקון, זה עצה מאוד חזקה, שאדם זוכה להכניס בתוך הדיבורים שלו דיבורים של אמונה, או אם הוא לא יכול, אז מדי פעם בפעם לקשר את זה במחשבה עם דיבורים של אמונה. למשל, עכשיו אתה נמצא באיזשהו עסק, אתה יודע, אתה יכול להרוויח פה הרבה כסף, אולי כן, אתה לא, בן אדם שאתה לא יכול לדבר איתו עכשיו על דיבורים של אמונה. לדבר איתו דיבורים של אמונה, הוא בכלל, הוא לא יבין בכלל מה אתה רוצה ממנו. אבל אתה, במחשבה שלך, תדע, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, יהיה פה שפע, ויהיה סייעתא דשמיא, ויהיה ברכה, ובזה אנחנו מתקנים, במחשבה הזאת אנחנו מתקנים את הדיבור. כי אנחנו על ידי המחשבה מקשרים את הדיבור עם האמונה. זה עוד נקודה בתיקון הדיבור. דבר נוסף זה, בתיקון הדיבור זה, שהרי כשאדם רוצה, לכל אדם, לכל אחד מאיתנו יש יצר רע של גאווה ושל כבוד. איך אדם בעצם יכול לשכנע את האחרים שיכבדו אותו? שהוא רוצה לשכנע, עכשיו הוא נמצא באיזשהו מקום, הוא רוצה לשכנע שהוא הכי חכם והכי מוכשר, וחבל שכולם מדברים פה. הם עושים טעות שהם לא שותקים ושומעים מה יש לו להגיד, כי כל מה שהוא יגיד זה סודות גדולים, זה הדברים הכי חכמים. בבריאת העולם לא היו כאלה דברים חכמים. הבעיה תמיד שיש שניים כאלה בתוך קבוצה, אז כל אחד רב לדבר. לא שהוא רוצה לדבר, זה לא שהוא רוצה לדבר, הוא רוצה לזכות את האחרים, שהאחרים יזכו לשמוע עכשיו את הדברים הכי מיוחדים והכי חכמים בבריאה. אז עיקר הגאווה היא באה בתוך הדיבור. מדוע? מכיוון שהנשמה של האדם, הכישרונות של האדם מתגלים בדיבור שלו. זה המלכות, זה נקרא תיקון מידת המלכות. אז כל האדם, כשאדם שותק, לא יודעים מי הוא ומה הוא. כשאדם מדבר, אז שם הוא מתגלה. הדיבור מגלה בעצם את הפנימיות של האדם. לכן עיקר היצרה של הגאווה ושל הכבוד זה נמצא בתוך הדיבור של האדם. איך שאדם מדבר, אז כשהוא רוצה גאווה, הוא רוצה שיכבדו אותו, הוא רוצה שיעריך אותו, הכל ייכנס בתוך הדיבור. יש דיבורים, יש כאלה שיודעים לשמוע, יש דיבור ויש פנימיות של הדיבור. אז אנחנו באים לצדיקים, למה זה הרבה פעמים לא נעים לבוא לצדיקים? כי הצדיקים שומעים גם את הדיבור וגם את הפנימיות של הדיבור. אתם יודעים מה זה פנימיות הדיבור? אפשר עכשיו מדבר, בן אדם מדבר עכשיו, זה יכול להיות על כל נושא בעולם. מדברים על נתניהו, מדברים על ביתר ירושלים, מדברים על גידול של עגבניות, לא משנה איזה נושא. אז האדם עכשיו מדבר על הנושא שכולם מדברים. אבל הפנימיות של הדיבור זה מה הוא רוצה בעצם להשיג בתוך הדיבור הזה. למה הוא מדבר?
מה הסיבה שהוא מדבר? אז הצדיקים שומעים למה אנחנו מדברים. לכן זה מאוד לא נעים. כי בתוך הדיבור, האדם עכשיו יכול לדבר על כל נושא שבעולם, והוא אומר, אבל תראו, בתוך הדיבור הוא אומר, תשמעו, כל מה שאני מדבר איתכם זה שתבינו שאני הכי חכם, תכבדו אותי, תתחילו להתבטל אליי, תתחילו להבין שזכיתם שאתם יושבים במחיצתי. זה נמצא בתוך הדיבור. וזה, לכן, יש ניסיון ויצרה מאוד גדול בדיבור של האדם. וכל אחד מאיתנו צריך להתבונן, צריך להתפלל על זה, צריך להתבונן. אתה עכשיו, אתה נמצא באיזשהו מקום, אתה בא לדבר. אי אפשר לעשות את זה כל הזמן, אבל מדי פעם בפעם. תחשוב רגע, עכשיו, אתה עכשיו מאוד רוצה עכשיו להגיד כמה דברים, להיכנס בתוך השיחה. בסדר, אין שום בעיה, ככה זה דרך העולם. צריך לדבר, אבל תעצור שנייה אחת ותחשוב רגע, למה אני רוצה עכשיו לדבר? מה הסיבה בעצם שאני רוצה לדבר? ונגיד משהו מניסיון, לפעמים, אם עושים את זה, בפשטות הכי גדולה, אז הרבה פעמים יהיה לנו הפתעות מאוד גדולות. כשאדם מוצא רגע ושואל את עצמו בעצם למה אני עכשיו הולך להגיד את מה שאני אומר, פתאום אנחנו נראה שהרבה פעמים היינו אומרים, יותר טוב לשתוק מאשר לדבר. ולכן הגמרא אומרת, מילה בסלע שתיקה בשתיים. לפעמים יש בחינה שהיה יותר טוב שהיינו שותקים מאשר מדברים. למה? כי כל הרצונות שיכבדו אותנו ושכולם ידעו מי אנחנו, הכל זה נכנס בתוך הדיבור של האדם. אז זה שזוכים רק להתבונן בזה ולחשוב, לדבר, להשתדל לדבר דברים באמת לצורך ולתועלת ולא לא, לא, לא בשביל למלוך ולא בשביל להתגאות, אז על ידי זה זוכים, אז אנחנו זוכים לדבר מאוד גדול, שזה נקרא תיקון הדיבור. אז העצה פה זה שמדי פעם בפעם, אדם יעצור לשנייה אחת, לפני שהוא מדבר, רק לשנייה אחת. למה בעצם עכשיו אני מדבר? מה אני רוצה בעצם להשיג פה? לראות, האם אני רוצה, יש לי פה באמת תועלת עניינית, יש סיבה למה אני מדבר, או שבעצם כל הדיבור עכשיו זה בעצם מה אני אומר לכולם פה בסביבה שלי? תראו עכשיו איזה זכות יש לכם שאני נמצא איתכם, במחיצתכם. אז זה נקרא תיקון הדיבור. ככל שאדם זוכה לא להתגאות בדיבור, זה התיקון הכי גדול של הדיבור. כשאדם זוכה לא להתגאות בדיבור, אז דרכו כבר, אז לאט לאט יש כזה בחינה ומצב שזה כבר לא הוא המדבר. זה כבר דיבורים עוברים דרכו. כשהקדוש ברוך הוא מחפש, וזה לדעת כלל, הקדוש ברוך הוא מחפש מישהו שלא מתגאה בדיבור. כי ברגע שאדם לא מתגאה בדיבור, אז הוא הופך להיות צינור, הוא הופך להיות כלי שהקדוש ברוך הוא בעצמו מדבר. וזה הסוד של משה רבנו. כי משה רבנו כתוב, התורה מעידה עליו, שהאיש משה עניו יותר מכל האדם על פני האדמה. זה התכונה של משה רבנו. שמשה רבנו זכה שלא היה לו שום גאווה על שום אדם שבעולם, אפילו הכי גרוע שבעולם. אז משה רבנו לא התגאה עליו כחוט השערה. כשאדם תיקן כל כך את הגאווה וזכה לכזאת ענווה, אז התורה מעידה על משה רבנו, פה אל פה אדבר בו. מה זה פה אל פה אדבר בו? מה זה? הפה של משה רבנו, אומר הקדוש ברוך הוא, לאהרון ומרים. אומר הקדוש ברוך הוא, הפה של משה רבנו זה הפה שלי. מה אתם עכשיו באים לחלוק? הם עשו טעות באיזשהו סברה לגבי משה רבנו. והקדוש ברוך הוא הוכיח אותם, את אהרון ומרים. אז מה הוא אמר להם? פה אל פה אדבר בו. כל מה שמשה רבנו אומר, אתם באתם אליו בטענות. שהוא דיבר אולי, חשבתם שהוא טעה בדיבור שלו. אז תדעו לכם שכל מה שהוא מדבר זה אני בעצמי מדבר. זה נקרא פה אל פה לדבר בו. כשאני רוצה לדבר, אז אני מעביר את הדיבורים דרך בני אדם, דרך הצדיק. אז כל הדיבורים בעצם עברו דרך הפה של משה רבנו לעם ישראל. וזה נקרא התיקון של רוח ממללה. זה התיקון, והיא האדם לנפש חיה. הקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו את הכוח הזה, שזה נקרא כוח הדיבור. ואנחנו צריכים לדעת שבדיבור, בדיבור אמיתי, אז האדם יכול להפוך עולמות בקלות. כמו שרואים את זה אצל צדיקים גדולים, היו אומרים איזה דיבור והעולמות משתנים. והגמרא מספרת שפעם רבי יהודה הנשיא שאל את אליהו הנביא, אמר לו, איך אפשר להביא את הגאולה ותחיית המתים? אז הוא גילה לו, יש שלושה צדיקים. אם הם יעמדו ביחד והתפללו תפילת 18, הם יהפכו את כל העולם. אז רבי יהודה הנשיא
קרא לשלושת הצדיקים האלה, זה היו רבי חייא ושתי בניו, והעמיד אותם לפני העמוד. הם הגיעו להגיד, משיב הרוח ומוריד הגשם, כל העולם פתאום נהיו כאלה שערות, כאלה גשמים, כאלה רוחות בכל העולם, שמיד שאלו בשמיים מה קרה, מי גילה את הסוד הזה. אז שהצדיק זוכה, שהאדם זוכה לתקן את המידות הפנימיות שלו, בפרט את הגאווה, אז כל הדיבור שלו הופך להיות דיבור של שפועל מיד דברים בעולם. הטיפול, הדיבור מיד פועל. באמת אז לא צריך להתאמץ כשזוכים. לכן, העיקר של התיקון של הדיבור זה להתרחק מדיבורים אסורים ולזכות, לבקש מהקדוש ברוך הוא, זה, ולהתבונן בזה שזה יהיו דיבורים, שהדיבורים יהיו דיבורים של, של ענווה ולא יהיו דיבורים של, של גאווה. זה נקודה בבריאת האדם. אחר מכן אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ציווה על אדם הראשון, הוא ציווה אותו מצווה אחת, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. וכמו שאנחנו, יודעים שבשעה שאדם הראשון, נברא וצווה לא לאכול מעץ אדם, מעץ הדעת הטוב ורע, האדם וחווה צובו על זה, הלא עברו 4 שעות, זה היה 4 שעות אחרי הבריאה, אחרי שהם נבראו, הם כבר אכלו מעץ הדעת טוב ורע. למה? כי הנחש אמר לחווה, אמר לה, מה אתם חושבים שזה עץ לא טוב, זה כי יודע אלוקים, כי ביום אוכלכם ממנו ונפקחו עיניכם, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. ואז, כשהיא שמעה את הדיבורים האלה, חווה הסתכלה, ותראה האישה כי טוב העץ למאכל, וכתאווה הוא לעיניים ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל ותיתן גם לאישה עם אבא יאכל. אז גם אדם אכל יחד איתה, היא שכנעה אותו, הצליחה לשכנע אותו, הוא בא ואמר להם, תשמעו, זה עץ טוב. מה אתם חושבים שזה, העץ הזה הוא בעייתי? תראו, זה עץ טוב. אתם יפקחו העיניים שלכם, אתם תדעו, והיא רואה, היא מסתכלת על העץ, אז היא רואה שבאמת זה עץ נחמד, תאווה הוא לעיניים, נחמד הוא להשכיל, והיא אוכלת את זה ונותנת לאדם הראשון וגם הוא אוכל. זה נראה, איך שאנחנו קוראים את זה כך בפשטות, זה נראה שזה היה מאוד פשוט. הנחש בא, אמר להם שהעץ הוא בסדר, אין מה לדאוג, והם אכלו, ופה מתחיל עכשיו כל המהלך של 6,000 שנה. אנחנו צריכים להבין איך אדם וחווה טעו בטעות הזאת. איך הם טעו בטעות הזאת, וכדי להבין את עומק הדבר, אנחנו צריכים לדעת מה שאומר, הזוהר הקדוש, ורבנו האר"י הקדוש מרחיב בזה, באיזה מדרגה רוחנית נבראו אדם וחווה. הרי אמרנו שהם נבראו, כבר שלמים, בקומתם ובצביונם נבראו אדם וחווה. באיזה מדרגה רוחנית היו אדם וחווה בשעה שהם נבראו? אז אומר רבנו האר"י, שאדם, השיג, היה במדרגה של כל חוכמה של עולם האצילות, וחווה הייתה בבחינת בינה של עולם האצילות. מתי נתחיל להשיג את המדרגות האלה? רק אחרי הגאולה, אז נתחיל להשיג את המדרגות של אדם וחווה שהיה להם בשעה שהם נבראו. פירוש הדבר, זה לא שהם היו חכמים, זה היה הרבה יותר מהחכמים. הם ראו את כל העולמות, ראו את כל הדורות, ראו את האור הגנוז, זכו לראות מקצה העולם ועד קצה העולם, והם היו כל כך גדולים במעלה. זוהר הקדוש אומר שהאור הרוחני סביב אדם וחווה היה כזה אור רוחני גבוה, שהמהלכים טעו וחשבו שהוא בעצמו הקדוש ברוך הוא. רצו להגיד לו קדוש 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 לאדם הראשון מרוב גדולתו. כשהם הסתכלו על אדם הראשון, הם ראו אור אלוקי, לכן הם התבלבלו המהלכים. אדם הראשון שהיה במדרגה כל כך גבוהה, במדרגה כל כך גבוהה, עכשיו בא הנחש, הרום מכל חיית השדה, חכם, בסדר, הנחש חכם, זה אנחנו, התורה מעידה עליו, לא יודע, חכם, הרום על כל פנים, יש לו הרמומיות. והנחש בא ואומר להם, שנפקחו עיניכם והייתם כאלוקים, והם משתכנעים מזה ואוכלים. הרי היום, אם הקדוש ברוך הוא מצווה על האדם ואומר לו, בנבואה, או על ידי נביא, או על ידי צדיק גדול, אומר לו, את העבירה הזאת אל תעשה, מהעץ הזה אל תאכל. לא חסר שום דבר, אבל מהעץ הזה אל תאכל. היום אנחנו לא היינו אוכלים. היו אומרים לנו, תשמע, העץ הזה טוב, אנחנו בעצמנו לא היינו אוכלים. איך קרה שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע? מה עומק הדבר? אז זה צריך לדעת,
שבגלל המדרגה הגבוהה של אדם הראשון, של אדם וחווה, אז אומר רבנו אריה הקדוש, שבאמת להבין בשלמות את החטא שלהם או את הטעות שלהם, אנחנו לא יכולים להבין. בגלל שזה היה טעות במקום כל כך גבוה וכל כך לא מובן לנו, לכן אנחנו, אז אומר רבנו אריה הקדוש, אנחנו אומרים פירושים על זה. יש פירושים, זה כתוב בספרים, כל מיני דרכים להסביר, וזה דרכים אמיתיות כמובן, להסביר את חטא אדם הראשון. אבל עם כל זה צריך לדעת שאי אפשר להבין את זה בשלמות. להבין בשלמות את חטא אדם הראשון אי אפשר מחמת עומק העניין והמדרגה הרוחנית הגבוהה שהוא היה, לכן אנחנו לא יכולים להבין את זה בשלמות. אבל בכל אופן יש כמה וכמה הסברים לחטא אדם הראשון שאנחנו כן יכולים קצת להתבונן בזה. שהנחש אמר להם, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע, אז מה אומר רש"י, מסביר מה הכוונה והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. אז הוא אומר להם, המלאך אומר להם כך, הנחש אומר להם כך, והייתם כאלוקים, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא ויצר עולמות, גם אתם תוכלו לברוא וליצור עולמות. כך הוא אמר להם. וכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אומר להם הנחש, אז הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, ועל ידי זה הוא ברא את העולם. וכך אם אתם תאכלו, גם אתם תהיו. ואז הם הסתכלו וראו שזה, קיבלו את הטענה שלו ואכלו. איך זה יכול להיות, אדם הראשון, שהיה כל כך חכם גדול, איזה מין טענה זאת? אומר, אתה תאכל מעץ הדעת, אתה תברא עולמות. מה שכנע פה את אדם הראשון? אבל צריך לדעת שיש בזה נקודה מאוד עמוקה. זה לא דברים כפשוטם, אלא מסתתרת פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. כשהנחש אמר להם, הייתם כאלוקים, תבראו עולמות, כדי להבין את עומק הטענה של הנחש, אנחנו נגיד הקדמה קצרה, כדי להבין את עומק הדבר. שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הוא ברא את העולם עם קלקול מסוים, בכוונה, זה היה מכוון עם קלקול מסוים, כדי שאדם הראשון יתקן את זה, כדי שאדם הראשון יתקן את הקלקול הזה. והאדם הראשון מרוב חוכמתו ראה, הוא ידע את זה וראה את זה, והוא ידע שיש שתי דרכים לתקן את העולם. דרך קלה ודרך קשה. מה זה הדרך הקלה? דרך קלה זה לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, בסך הכל עד כניסת שבת. הרי האדם הראשון נברא ביום שישי בחצות היום, אז השש שעות הוא היה צריך להמתין, נכנסה שבת, וברגע שנכנסה שבת, היה מותר לו לאכול מעץ הדעת טוב ורע. כל מה שהוא אמר לו, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל, כל זה היה רק עד כניסת שבת. כל הציווי היה רק עד כניסת שבת. והאדם הראשון ידע שאם הוא יחכה עד כניסת שבת ולא יאכל מעץ הדעת טוב ורע, כל העולמות כולם מגיעים לתיקון השלם שלהם, ובכלל לא היה את כל הסיפור של 6,000 שנה. בכלל לא היו את כל המלחמות והגלויות וכל האיסורים וכל הצער שעובר עלינו, לא היה בכלל. זה בכלל לא היה נברא בכלל כזה מציאות. זה דרך אחת. ולמעשה, יתר על כן, אדם הראשון היה צריך לעשות קידוש על עץ הדעת טוב ורע. הרי בכניסת שבת צריך לעשות קידוש. מתפללים ערבית ומקדשים, והיה צריך לעשות קידוש על עץ הדעת טוב ורע. אבל בזה היה מגיע כל התיקון. זה דרך אחת. הדרך השנייה, שאדם הראשון ידע אותה, שהוא ידע שאם הוא יאכל מעץ הדעת טוב ורע, באמת כל העולמות הולכים לעבור ירידה עצומה ונוראית. הוא ידע את זה. אומנם יש ספק במפרשים עד כמה הוא ידע שתהיה כזאת ירידה גדולה, אבל על כל פנים הוא ידע שהולך, אדם הראשון ידע שאם הוא אוכל מעץ הדעת טוב ורע, הוא הולך להעביר את כל העולם מהלך מאוד מאוד קשה ולא פשוט, שזה המהלך של 6,000 שנה, עד ביאת משיח צדקנו. אדם הראשון ידע את זה. מה היה הספק של אדם הראשון? איזה ספק היה לו? הספק של אדם הראשון היה מה הקדוש ברוך הוא רוצה. איזה דרך הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא עצמו יתקן את העולם. כי זה צריך לדעת. כל מה שהוא עשה, הוא עשה לגמרי לשם שמיים. לא היה לו יצר הרע בתוכו כנגד רצון השם. הוא רצה לתקן את העולם. רק השאלה שלו, הספק שלו היה, באיזה דרך הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יתקן את העולם. ומה הנחש אמר להם? הנחש שכנע אותם באיזה דרך הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יתקן את העולם.
מה הוא אמר לה? מה הנחש אמר להם? שאם הם יאכלו מעץ הדעת, הוא אמר להם, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. ורש"י מסביר מה זה יודעי טוב ורע, מה זה הייתם כאלוקים יודעי טוב ורע, תוכלו לברוא, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולמות, גם אתם תוכלו לברוא את העולמות. ואז אנחנו צריכים להתבונן, האם הוא אמר להם שקר וזה? ובאמת הוא לא אמר להם שקר, הוא אמר להם את האמת, כי אי אפשר היה לשקר את האדם הראשון. האדם הראשון היה יותר חכם מהנחש, הוא לא יכול לשקר אותו. מה הכוונה לברוא עולמות? מה הכוונה לברוא עולמות? לברוא עולמות זה, אנחנו צריכים להבין מה זה המילה עולם. המילה עולם זה נעלם, זה העלמה והסתרת פנים. הנחש אמר להם, אם אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, מה תבראו, מה תגרמו שיהיה בעולמות? הרבה מאוד מציאויות של הסתרת פנים, של קשיים ושל התמודדויות. וזה הכוח שאם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע. והנחש אמר להם, גם הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, מה הכוונה ברא את העולם? שהוא ברא את העולם, מה הוא ברא? הוא ברא העלמה. הוא רוצה שאתם תמשיכו לברוא עולמות. למה הוא רוצה שתבראו עולמות? כדי שיהיה לכל העולמות ירידה, ויהיה עבודה קשה מאוד לכל יהודי לקדש שם שמיים מתוך העלמה ומתוך ההסתרה הזאת. והנחש הצליח לשכנע אותם שהקדוש ברוך הוא רוצה את ההסתרה הזאת. באמת הקדוש ברוך הוא רוצה את העלמה ואת ההסתרה הזאת. הוא רוצה את המהלך של 6,000 שנה. זה עומק הדבר, מה שהנחש אמר להם. אם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, אז באמת כל העולם ירד להסתרות פנים מאוד גדולות, אבל ההסתרות הפנים הגדולות, באמת הקדוש ברוך הוא רוצה את זה. באמת הוא רוצה את זה. אני רוצה לספר לכם משהו שעד היום לא ברור לנו אם זה אמת או לא. עד היום יש ספק בין גדולי ישראל, אם באמת היינו, האדם הראשון היה צריך לאכול מהעץ הדעת ולהוריד את כל העולם ל-6,000 שנה של קשיים ושל ניסיונות או לא. ולמה? מכיוון שבגלל הירידה, כשיבוא הגאולה והתיקון, אז הגאולה והתיקון, המצב לעתיד לבוא יהיה הרבה יותר גדול ממה שהיה אם הוא לא הייתה את כל הירידה הזאת. לכן יש ספק עד היום אם האדם הראשון היה צריך לאכול מעץ הדעת טוב ורע או לא היה צריך לאכול. אבל הספר של רבי אברהם ורבי נחמן, אחד מתלמידי ואחד מגדולי ברסלב לפני כ-100 שנה, אז הוא כותב בספר שנקרא כוכבי אור, הוא אומר, ואחרי שכבר היה את הרב והתלמיד בעולם, רבנו ורבי נתן, הוא אומר, בוודאי ובוודאי שעכשיו כל התיקון יהיה הרבה הרבה יותר גבוה ממה שהיה אם האדם הראשון לא היה אוכל. אז יכול להיות, לפי זה, לפי כל זה, יכול להיות שהאדם הראשון ראה שאם הוא יאכל מעץ הדעת טוב ורע, אז יהיה את רבי נחמן מברסלב, ויהיה את הקיבוץ באומן, הוא ראה איזה תשובה, איזה נסיעות הולך להיות לאומן, אז הוא אמר, אני חייב לאכול כדי שיהיה את אומן, כדי שיהיה את רבי נחמן מברסלב בעולם. זה יכול להיות גם הבחינה הזאת. אבל, אז זה דרך אחת להבין, שהאדם הראשון, באמת זה הייתה בחירה. הספק של האדם הראשון היה, איך להביא את העולם לתיקון. האם להביא את העולם לתיקון על ידי שהוא מחכה עד כניסת שבת ואז כל העולם היה מגיע לתיקון, או שעל ידי שהוא, שאדם הראשון, על ידי שהוא יאכל מעץ הדעת טוב ורע, הכל ירד למציאויות של הסתרות פנים, של העלמה, של קשיים והתמודדויות, וזה לא יהיה נעים בדרך, אבל בסופו של דבר, אז כל התיקונים וכל העולם של השכר יהיה הרבה יותר גדול ממה שהיה אם לא היה את החטא. והוא ידע את זה והוא בחר בזה. לכן באמת החטא של אדם הראשון זה באמת היה חטא לשם שמיים. אבל יש בזה עוד נקודה. עוד נקודה אחת יש בזה, שזה זה מובא, זה לא מובא הרבה בספרים, זה מדברים על זה, אבל לא מדברים על זה בעריכות. אז היום, לפני הגאולה, יש כזה דבר שנקרא חוצפה תסגי. החוצפה גדלה. זה כתוב, רבי צדוק אומר שגם בפירושים על התורה החוצפה יותר גדלה. מעיזים להגיד דברים שלא העיזו להגיד בדורות הקודמים. אז כתוב בספרים הקדושים דבר, איזה יסוד גדול מאוד. צריך לדעת, אדם הראשון החליט לאכול מעץ הדעת טוב ורע. בסדר, עניין שלו. למה האבות אכלו בוסר ושני בנים תיקנה? אנחנו עכשיו צריכים לסבול את ההחלטה של אדם הראשון לאכול מעץ הדעת טוב ורע. אם היינו שם, אולי לא היינו אוכלים. היינו מעדיפים כבר להיות, לתקן את כל העולם בשעתיים, רק היה צריך לחכות שעתיים לכניסת שבת, ולא היינו רוצים את כל הסרט הזה, את כל המהלך הזה.
אז זה כתוב בספרים הקדושים, בזה יסוד מאוד גדול, שצריך לדעת שבאדם הראשון היו כלולות כל הנשמות. ובאמת שכל אדם, כל נשמה ונשמה, שהיא לפי הבחינה שלה, היא יכלה מעץ הדעת עוברה. פירוש הדבר, לא היה כפייה דתית שמה. אדם הראשון לא כפה על אף אחד, לא היה שם כפייה. היו שם הנשמות שאמרו, אנחנו לא רוצות להשתתף בחטא. זה מה שאומר רבנו אריה הקדוש בשער הגלגולים, סוד הנשמות שנקראים זיער העילה, הם ברחו. הם שמעו שאדם הראשון הולך לחטוא, הם אמרו לא לח... שלא יהיה חטא. הם ברחו, הם ברחו מאדם הראשון. אבל כל נשמה ונשמה, היא בחרה לפי הבחינה שלה את ה... את החטא. מה הכוונה היא בחרה את החטא? היא בחרה, כל נשמה בחרה את עומק הירידה לתוך החטא. שכל הנשמות למעשה, כל אחת לפי רצונה ובחירתה, היא טעמה מעץ הדעת טוב ורע, ולפי הבחירה שלה, כך התגבר עליה אחר כך הירידה. הירידה הרוחנית, וכל הגלגולים וכל התיקונים שכל אדם עובר, זה היה בראשית ה... בראשית זה היה לפי רצונו של האדם, הקדוש ברוך הוא, ולא האדם הראשון, ואף אחד לא קפה. אדרבה, זה היו, הייתה נשמה שאמרה בכלל, צעקה שמה ואמרה, אל תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, תקשיבו לנחש, מה אתם עכשיו ממהרים כל כך לקפוץ לתוך חושך, לתוך תאומות? עכשיו אתם נמצאים באור, אתם לא יודעים מה זה חושך, אבל כשיתגבר החושך תצטערו. אבל לא הקשיבו לה, לא הקשיבו לנשמה הזאת, לא הקשיבו לנשמה הזאת, וזה הירידה של כל הנשמות, מחטא אדם הראשון, כל נשמה ונשמה. לכן כל מה שעובר עלינו, כל הניסיונות וכל הקשיים שעוברים עלינו, זה כפי הרצון שלנו לפני החטא. לפני, ובאמת, מה בעצם הנשמות שבחרו את הירידה ואת החושך, מה הסיבה שהם בחרו בעצם? מה הסיבה? הרי אמרנו שלפני החטא לא היה לאדם יצרה. לא היה לאדם נטייה לעשות נגד רצון השם, אלא עומק הדבר שהנשמות רצו לרדת לתוך חושך כדי לקדש שם שמיים, לעשות עבודה של מסירות נפש לקדוש ברוך הוא. זה בא מתוך אהבת השם ומתוך רצון להודות לקדוש ברוך הוא על הבריאה המופלאה שהוא ברא. לכן הנשמות בחרו לרדת את הירידה הזאת כדי לגלות התחזקות ואמונה, התחזקות ואמונה בתוך הירידות, בתוך כל ההסתרת פנים שעוברת עלינו. אז זה הסוד זה אחד הפירושים. זה סוד מאוד גדול של חטא אדם הראשון, שבעצם זה היה בחירה לרדת להסתרת פנים ולחושך, ובכל אחד מה שעובר עליו בעצם רצה שזה יעבור עליו כדי לגלות אמונה בתוך ההסתרה הזאת, בתוך הניסיונות האלה שעוברים עלינו. אז אנחנו בעצמנו רצינו את זה, וכל זה למה? כל זה כדי להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של ההסתרה, שזה כמו שאנחנו רואים שזה מאוד קשה, וזה מתוך רצון לעשות איזושהי בחינה של מסירות נפש כדי להודות לקדוש ברוך הוא על גודל הבריאה. לכן עכשיו אנחנו צריכים לקיים את מה שקיבלנו על עצמנו. אז אנחנו קיבלנו על עצמנו להתחזק באמונה ולהמליך את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, בכל מצב שאנחנו נמצאים. אז עכשיו אנחנו צריכים לקיים את זה הלכה למעשה, לא לשכוח את זה שקיבלנו על עצמנו. אבל מכיוון שהגלוי בידוע היה לפני הקדוש ברוך הוא, ששם בגן עדן שבחרנו, והייתי מובא באחד הספרים, זה ספר שנקרא דברות צבי, אז הוא אומר שם היה כזה אור גדול, היה כזה נועם גדול, אז אנחנו לא הבנו, כשבחרנו לרדת לא תיארנו לעצמנו מה הפירוש של ירידה, לא תיארנו לעצמנו שירידה זה גוש דן, זה חולון, זה כל הבלגן שהולך. לא חשבנו שזה עד כדי כך. חשבנו שזה קצת יותר, זה קצת יותר רגוע ויותר מתון. אז הקדוש ברוך הוא הכין לנו כבר דרך שנוכל לקיים את מה שרצינו וקיבלנו על עצמנו, והדרך זה הצדיק. כי זה הצדיק, זה היה הנשמה שברחה מהאדם הראשון. הנשמה שלא רצתה לטעום מעץ הדעת טוב ורע, ולא רצתה לקבל על עצמה את כל הירידה הזאת, זה הנשמה של צדיק האמת. ורבנו אמר, בזה זכיתי, ורבי נתן השלים את הדיבור הזה, זכיתי בזה שברחתי מאדם הראשון לפני החטא. אז אחרי, בגלל שאדם, רבנו בעצמו אמר לנו, אל תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, הוא אמר לנו, המליץ לנו, אבל לא שמענו בקולו של הצדיק. ועכשיו
התיקון שלנו, אנחנו מתקנים את כל זה על ידי שאנחנו שומעים לצדיק. מה הצדיק מלמד אותנו עכשיו? עכשיו זה כבר נעשה. עכשיו הוא אומר, בסדר, אז עכשיו תקיימו את מה שרציתם. ומה רצינו? הוא מזכיר לנו לקיים את מה שרצינו. להמליך את הקדוש ברוך הוא ולהתחזק באמונה בתוך המציאות שעכשיו אנחנו נמצאים. וזה אחד הדברים שרבנו מחזק אותנו ומאיר בנו ומלמד אותנו, שעם כל ההסתרה ועם כל הקשיים ועם כל הניסיונות, לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא בתוך כל העניין הזה. מכיוון שכל זה, כל החטא, כל הוויכוח הזה, הכל היה ביום בריאת העולם, וכידוע ביום בריאת האדם, וכידוע שבריאת האדם היה באלף בתשרי, לכן ראש השנה זה ביום הזה, באלף בתשרי, ביום הזה התווכחנו עם רבנו, ביום הזה אנחנו צריכים לתקן את הוויכוח עם רבנו. לכן צריך לנסוע לרבנו בראש השנה. רבנו אמר, תבוא אליי בראש השנה ואני יכול לפעול את כל התיקונים. עד כמה? עד חטא אדם הראשון. עד החטא הזה שאתם בחרתם לרדת, אז אני קיבלתי על עצמי עכשיו לעזור לכם לקיים את מה שרציתם. ומה שרצינו זה להמליך את הקדוש ברוך הוא ולגלות אמונה בכל המציאויות האלה, וזה הגודל, הכוח של המסירות נפש של האדם היהודי. כי לאדם יהודי יש מסירות נפש עצומה ונוראית להתחזק באמונה במצבים מאוד מאוד קשים. אז אמנם יש לנו הרבה דברים, הרבה תפקידים מה לעשות, אבל הנקודה מאוד מאוד פנימית זה, זה לראות כל אחד בכוח הצדיק ובעצות של הצדיקים האמיתיים, איך אנחנו זוכים להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך ההסתרת פנים, בתוך כל מה שעובר עלינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.